אהלן, קוראים לי בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. בסרטון הזה אני הולכת לענות על השאלה, האם חרדה זה משהו שצריך לחיות איתו כל החיים? אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. הרבה פעמים אנשים שואלים, האם חרדה זה משהו שצריך לחיות איתו או שהוא עובר? מה זה, אפשר לטפל בו ולהעלים אותו לגמרי, או שפשוט צריך ללמוד לחיות איתו? אז התשובה מחולקת. בואו נבין קודם כל מה זה חרדה. חרדה זה מצב שברגע שהאמיגדלה במוח מופעלת, זאת אומרת האמיגדלה, מה שמפעיל אותה זה חשש הישרדותי. ברגע שהאמיגדלה חוששת שאולי משהו הולך לפגוע בחיים שלנו, היא פועלת והיא משחררת אדרנלין לגוף שלנו. בגלל שאנחנו לא באמת נמצאים במצב של סכנה, האדרנלין הזה לא יכול להתפרק, ואז מה שקורה זה שאנחנו חווים חרדה בגוף. זה מצב שכמעט כל אחד בחיים שלו חווה. מה זה כמעט? כולנו חווינו את זה בחיים שלנו. אתם מכירים את האינסטינקטים האלה שפתאום משהו נופל ובשנייה אחת כזה, וואו, תופסים אותו? זה מגיע בגלל שהאמיגדלה שחררה אדרנלין, ובשנייה אחת, בלי לחשוב בכלל, ישר פעלנו בלי לחשוב מה אני צריך לעשות. כי אין זמן, יש פה סכנה. אז זה בעצם מה שהאמיגדלה עושה, וכולם חוו בחיים שלהם מצב של חרדה. זאת אומרת, מצב שבו האמיגדלה שחררה אדרנלין, בזמן שלא היינו בסכנה, ואנחנו הרגשנו את התסמינים האלה בגוף. אבל ההבדל הוא כמות האדרנלין שהשתחרר, זאת אומרת כמה החרדה הייתה חזקה, כמה הסכנה הייתה חזקה, וזה תמיד תלוי בתשובה שלנו. זאת אומרת, נגיד עכשיו אנחנו מרגישים תסמינים של אדרנלין, של החרדה, בגלל שהאמיגדלה שלנו פירשה איזושהי סיטואציה כסכנה, שאגב, הסיטואציה יכולה גם להיות בדמיון. אנחנו לא חייבים להיות באמת בסיטואציה. גם אם אנחנו נדמיין סיטואציה, האמיגדלה תפעל, כי המוח לא מבדיל בין דמיון למציאות. זאת אומרת, אם אני עכשיו חושבת על משהו מצחיק, אז כנראה שאני אצחק. אפילו שאני לא רואה את הדבר המצחיק הזה במציאות. אז ככה אותו דבר גם עם האמיגדלה. אם אני חושבת על משהו מסוכן, היא תשחרר אדרנלין, כאילו אני נמצאת במצב של חרדה, למרות שאני לא באמת נמצאת במצב של חרדה. ואז זה מתחלק לשני סוגים של אנשים. יש אנשים שיגידו, אוקיי, נרגישו את התסמינים ויגידו, טוב, לא שתיתי מספיק מים, זה בטח כי לא אכלתי, זה כי אני עייף, אולי יש לי חום, אני אלך לנוח. זאת אומרת, או שהם לא יחסו לזה חשיבות כי הם יהיו עסוקים במשהו אחר. זאת אומרת, הם לא מתדלקים את החרדה, הם לא ממשיכים להלחיץ את עצמם, ואז האמיגדלה תשחרר עוד אדרנלין ונגיע להתקף ולתחושה קשה יותר. מצד שני, יש את האנשים שנלחצים מזה. יואו, למה אני מרגיש את זה? אולי אני חווה התקף לב, מה קורה לי? אולי אני לא בסדר, נלחצים, מנסים לקחת מהר שליטה, מנסים להעלים את זה, מנסים לגרום לעצמם להרגיש בסדר. בעצם נלחצים מהמצב הזה, ואז מה הם עושים? הם מוסיפים עוד שמן למדורה, עוד אדרנלין, ומגיעים להתקף. עכשיו, האם בן אדם שכבר חווה חרדה ויודע מה זה חרדה, הייתה לו הפרעת חרדה, היו לו חרדות, האם החרדות יכולות להיעלם מתישהו? אז לא. לכולנו יש חרדות. חרדה זה תגובה מאוד מאוד טבעית של האמיגדלה. אנחנו צריכים את התגובה הזאת. הבעיה היא שהאמיגדלה פועלת ברגע שלא צריך אותה. אם אני יושבת עכשיו בסלון שלי, אני לא במצב של סכנה, אני לא צריכה שהאמיגדלה תפעל. אבל אם אני אדמיין משהו שמסוכן לי, או אני אראה משהו שאולי האמיגדלה מתייגת אותו כמסוכן, אז כנראה שהיא תשחרר את האדרנלין הזה. אז בתהליך של טיפול מה שעושים, מזהים איפה הכשלים האלה, האם האמיגדלה משחררת אדרנלין על טריגרים שהם לא סכנה, כמו לדוגמה, אני רואה את עצמי במראה, אז מה? אז משתחרר אדרנלין, אני מפחדת, אני מקבלת חרדה, האם כשאני עושה משהו מסוים, האמיגדלה מתייגת את זה כחרדה? אם כן, אז צריך לשנות את זה. אבל גם יש דברים שהם לא בשליטתנו. אני יכולה לדמיין משהו שבאמת מסוכן. אני יכולה לדמיין שאני עושה נגיד חס וחלילה, חס ושלום, תאונה עם הרכב. האמיגדלה תפעל. אם אני אדמיין את הדבר הזה, היא תפעל, היא תשחרר אדרנלין. ואז אני ארגיש תסמינים של חרדה. אז האם מי שכבר חווה חרדות ימשיך להרגיש את זה כל החיים? כן, כי כולנו חווים, כמו שכבר אמרתי. אבל מה ההבדל בעצם? אם כולנו חווים, למה יש אנשים שסובלים מחרדות ואנשים שלא?
אז ההבדל הוא כזה, כולנו סובלים, מה זה סובלים? לכולנו יש חרדות, זה לא קשור לסובלים או לא. מי שסובל מזה, זה מי שלא יודע להתנהל עם זה ומפחד מזה. ברגע שאנחנו מפחדים מהחרדות, אנחנו מתדלקים אותם. זה הופך להיות גלגל, כי כשאני מפחדת ממשהו, החרדה מופעלת, האמיגדלה מופעלת. היא אומרת, אוקיי, אולי יש סכנה, ואז זה בעצם מוביל אותי למצב של חרדה. אנשים שמעולם לא חוו חרדה, זה לא שהם לא חוו חרדה. הם פשוט לא ידעו שזו חרדה. ובגלל שהם לא יודעים שזה חרדה, כשהם מרגישים את זה, הם עונים לעצמם אוקיי, הכל בסדר, הם לא נלחצים מזה. אנשים שחוו חרדה יודעים לזהות חרדה. ברגע שיש מצב של חרדה, הם מזהים אותה, הם יודעים שזה חרדה, ואז מה שקורה, הם נלחצים מהחרדה, ואז החרדה מתעצמת ומגיעה להתקף. זה ההבדל בין אנשים שחווים חרדות וחרדות מנהלות אותם, לבין אנשים בצד השני שכאילו מעולם לא חוו חרדה. הם חוו חרדה, הם חווים חרדה, הם פשוט לא יודעים שזו חרדה ובגלל זה הם לא נלחצים ממנה. מבחינתם יש להם הסבר הגיוני למה זה קורה. כי נלחצתי, כי לא שתיתי מספיק מים, כי לא אכלתי, כי אני עייף וכו' וכו' וכו', כל אחד והסיפורים שלו. אם אתם תשימו לב, אתם גם תראו שרוב האנשים שסובלים מחרדה כהפרעה, שחרדה שמפריעה להם בחיים, זה אנשים שזה התחיל להם מהרגע שהם הבינו שזה חרדה. מהרגע שאמרו להם, אתה סובל מחרדות, יש לך חרדות. אז הם שמו לב בעצם שמה שיש להם זה חרדה, והם התחילו לזהות את החרדה הזאת. והם הרגישו גם איזשהו חוסר אונים. ובעיקר כשאומרים למישהו, אתה סובל מחרדות, או יש לך בעיית חרדה או הפרעת חרדה, זה מרגיש כאילו אני צריך להירפא מהחרדה. וחשוב להדגיש שחרדה לא נעלמת. אי אפשר להגיד לאמיגדלה לא לפעול יותר. אנחנו צריכים את האמיגדלה, ואנחנו צריכים את האדרנלין הזה, אנחנו צריכים את הפעולה הזאת של הגוף שיעשה אותה. הבעיה שלפעמים הגוף עושה אותה ברגעים שאנחנו לא צריכים, ואז הוא גורם לנו פשוט לתחושה לא נעימה עם תסמינים לא נעימים. לכן, אם אתם סובלים מהפרעת חרדה, הדבר שאתם הכי צריכים לעשות זה לעשות איזשהו תהליך שמקנה לכם כלים להתמודדות עם חרדה. ממש תרגילים, משימות, דברים שאתם יכולים לעשות כדי להתמודד עם חרדה, וברגע שהחרדה לא תפחיד אתכם יותר, אז אתם תראו שיפור ניכר. דבר נוסף שצריך לעשות וכדאי לעשות, זה אם יש כל מיני טריגרים שלא אמורים לעורר את האמיגדלה, אז בעצם להבין מאיפה הם מגיעים, בדרך כלל זה יושב על איזשהו אירוע טראומטי, ולפתור אותו נקודתית, ממש לשנות את הרגש כלפיו, ואת הפחדים שלקחנו משם. ברגע שאנחנו נפתור את האירוע הטראומטי הזה, אנחנו נשנה את הרגש כלפי האירוע הטראומטי הזה, אז גם כל הטריגרים הקטנים האלה והפחדים הקטנים האלה, גם הם ייעלמו. זה יהיה כמו איזה מגדל קלפים. אז תעשו לייק לסרטון, אם יש לכם עוד שאלות תכתבו לי אותם כאן למטה בתגובות. כמובן שתלחצו יירשם כמנוי לערוץ, וניפגש בסרטון הבא. ביי!